התמונות האלה הן סיפור כמעט דמיוני. ולדימיר זלנסקי, יהודי בן 41, מדיח אמש את נשיא אוקראינה פורושנקו ומנצח בבחירות ברוב מוחץ של 73%. אקספרטם, יוריסטם, וולונטרם, ספוסטריגצ'ם, קול צנטרו, שים, שים דיאגו אימו. לניצחון הזה יש משמעויות רבות, מהן היסטוריות, אבל הסיפור החריג ביותר קשור קודם כל לכך שהציבור באוקראינה בחר אתמול מנהיג שהוא שחקן תיאטרון בלי שום ניסיון פוליטי, ועוד שחקן שכולם הכירו בתפקיד נשיא אוקראינה בסדרה המצליחה שנקראת משרת העם. אז מה הביא את האוקראינים לבחור לנשיאות בשחקן תיאטרון בן 41? בסופו של דבר, כמו שאמר פעם מתמודד לנשיאות באמריקה, זאת הכלכלה, טמבל. Я не політик. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему. זו הייתה הצבעת מחאה נגד הנשיא המכהן פורושנקו. המצב הכלכלי באוקראינה קשה, האזרחים חיים בתחושה כי אין להם עתיד של קיום סביר. שליש מהכלכלה באוקראינה היא כלכלת שוק שחור, ופורושנקו לא הצליח להתמודד עם השחיתות שמנציחה את המשבר הכלכלי. Мене це дуже тішить, тому що у мене є син дуже молодий, я думаю, що майбутнє за молодими. אבל הבחירה בזלנסקי חורגת מעבר לקוריוז על שחקן התיאטרון הצעיר. אוקראינה הייתה אמש למדינה היחידה בעולם פרט לישראל, בה מכהנים גם נשיא וגם ראש ממשלה יהודים, וזאת במדינה עם אנטישמיות היסטורית מושרשת, מפרעות חמלניצקי ועד עלילת הדם של משפט בייליס. поэтому если так думать стратегически, может быть, нам нужно сделать крутой поворот. надеюсь, он не будет в сторону новой войны. אז איזו מין אוקראינה אנו צפויים לראות תחת זלנסקי? בתחום הכלכלי הוא מבטיח הטבות מפליגות לציבור מעמד הביניים, ובאשר לאימות המתמשך עם רוסיה, הוא מציג עצמו כמי שלא מתכוון להיכנע לתכתיבים ממוסקבה. Я готовий зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка, і вас запрошу. רק לפני 5 שנים סילקו המפגינים בכיכר מיידן בקייב את הנשיא ינוקוביץ' שהיה עושה דברו של פוטין. והנה הלילה מוכיח הציבור באוקראינה כי על אף של המדינה שלו אין מסורת של דמוקרטיה, הוא מוציא כרטיס אדום לנשיא שאינו מטיב עם הציבור, ובוחר בבחור יהודי בן 41 שמבטיח תקווה.